כשאני שומע שאומרים על הילדות דברים כמו התקופה הכי יפה בחיי, אני חושב שאנשים מדברים סינית. ילדות מבחינתי זה לא כיף, זה התמודדות עם מערכת חינוך שלא מבינה אותי, וילדים שמרביצים לי, ובאופן כללי די קאקי. אבל העניין עם ילדות הוא שהיא נגמרת. ואחרי שהיא נגמרת, אתה ואת יכולים לפתוח את החיים שלכם באמת. לעשות מה שאתם רוצים, עם מי שאתם רוצים, למצוא אנשים שדומים לכם או שמעניינים אתכם ושאתם מעניינים אותם, ולגלות שהעולם הוא מקום הרבה יותר מגוון ומגניב ומעניין וכיפי ממה שהילדות שלכם יכלה אי פעם לרמז. יהיה בסדר, זה understatement, יהיה מדהים.